שלום לכולם. כמו שהבטחתי בפרק הקודם, היום אגלה לכם בדיוק היכן נמצא הכסף. איזו השפעה יש לו על הבחירות לנשיאות, נבחן את המועמדים, את מקורות המימון שלהם, ואיך כל זה משפיע על תוצאות הבחירות. So let's dive in. חשוב להבין שהכסף לא רק משפיע על תוצאות הבחירות, אלא גם על המדיניות שנעשית לאחר מכן. כשמועמדים מגייסים כסף מתורמים גדולים מקבוצות אינטרס, יש לזה השפעה ישירה על המדיניות שלהם אחרי הבחירות. לדוגמה, מועמדים שמתבססים על מימון מקבוצות אינטרס מסוימות, עשויים להעדיף חוקים או תקנות שמשרתים את קבוצת האינטרסים שלהם. זה יכול להתבטא בנושאים חינוך, כלכלה, סביבה ועוד. כשיש מימון כבד מאחורי נושא מסוים, יש סיכוי גבוה יותר שהוא יקבל עדיפות במדיניות הציבורית. לכן, שקיפות המימון היא כל כך חשובה, בגלל שהיא יכולה להשפיע על האמון הציבור במערכת הפוליטית. כשציבור לא יודע מי עומד מאחורי תרומות גדולות, זה יכול להוביל לחוסר אמון במערכת ובמוסדותיה. כעת נבחן איך הכסף הזה מתגלגל בבחירות הקרובות. מי הם התורמים הגדולים ואיזה מדיניות הם רוצים לקדם. נתחיל עם המספרים. קמלה האריס הצליח לגייס 1.03 מיליארד דולר. מתוכם 685 מיליון דולר הגיעו מכספים פנימיים, ו-346 מיליון דולר הגיעו ממימון חיצוני. לעומתה, דונלד טראמפ גייס 880 מיליון דולר, ש-307 מיליון דולר מתוכם זה כספים פנימיים, ו-573 מיליון דולר זה מימון חיצוני. אז מה ההבדל בכלל בין כסף פנימי לחיצוני? מה זה אומר? כסף פנימי זה תרומה רגילה לקמפיין. זה יכול להיות מאדם פרטי, מחברה, מארגון פוליטי. אנחנו יכולים לדעת מה האג'נדות שלהם, מי האנשים שתורמים להם, כמה הם תרמו ומתי הם תרמו. ולאן הכסף הזה הלך גם בתוך הקמפיין. לעומת זאת, כסף חיצוני זה משהו אחר לגמרי. הכסף הזה יכול להיות מושקע בשיווק של המועמד, בלי שהכסף יגיע למועמד עצמו. בואו נראה דוגמה פשוטה. אם אני עכשיו יעלה סרטון שמקדם את קמלה האריס, ויגיד לכו לבחור בקמלה האריס, והצלחתי לשכנע בן אדם אחד ללכת להצביע, אולי יש לזה ערך של, לא יודע, $100? אז עכשיו תרמתי $100 לקמפיין, בעצם בלי לתרום כלום. דמיינו לעצמכם סופר פאק, קבוצת תורמים גדולה, שמורכבת מתעשייה מסוימת, נגיד תעשיית התרופות או תעשיית הנפט. אנחנו לא יודעים שהם תרמו כסף לקמפיין, אנחנו לא יודעים שהם השפיעו על מערכת הבחירות, הם עושים פרסומות בטלוויזיה, מקבלים, נותנים כסף לפודקאסט האהוב עליכם לקדם את האג'נדה שלהם, ואנחנו לא יכולים לדעת את זה אפילו, כי הם לא תרמו כסף למועמד. אז ככה, בלי שנדע, במקום שהמועמדים משרתו את הציבור הרחב, הם משרתים את קבוצת האינטרסים של התורמים הסודיים שלהם, ואנחנו לא יכולים לדעת אי פעם שזה קרה. אבל מה אנחנו כן יכולים לדעת על התורמים, הסכומים והאינטרסים שאותם הם מקדמים? בואו נסתכל על חלק מהתורמים הבולטים, ונראה למה הם תורמים. נתחיל עם התורמים מהימין. צריך לזכור שהפעם לימין יהיה יותר תורמים, כי הם לא היו כבר הנשיא, אז עם אלה היה להם גם פריימריז. נתחיל עם טימותי מלון, הוא התורם הגדול ביותר, הוא תרם $172 מיליון, הוא מקדם בעיקר ענייני תחבורה ותשתית, יש לו רכבות, ויש לו דגש על הורדת רגולציה לעסקים. מיריאם אדלסון, אשתו של שלדון, זיכרונו לברכה, תרמה $134.8 מיליון, האינטרס הכלכלי שלה זה קזינואים ותיירות. האינטרס החברתי שלה זה חינוך פרטי, בחירת הורים לגבי חינוך של ילדיהם, והיא כמובן רוצה לשמור על ערכים רפובליקניים, אבל מה שחשוב מאוד בנושא של אדלסון זה שהיא מקדמת מלחמה בהתמכרות, שזה יכול להיות מאוד חשוב עם הפנדמיה של האופיאטים בארצות הברית. הבא, ריצ'רד ואליזבת יואלין, הם תרמו $128.4 מיליון, הם מקדמים אינטרסים של עסקים בינוניים וקטנים, להוריד רגולציה. אני חושב שיש להם חברה של משלוחים. קנת גריפין תרם $101.7 מיליון, והוא מקדיש את התרומות שלו לקידום רגולציה פחותה בשוק ההון ספציפית. אילן מאסק, שכולנו שמענו עליו, תרם $76.3 מיליון, הקים סופר פאקס שיאספו עוד כסף, וגם מקדם בעצמו את הקמפיין ומגיע לראלי. העמדות שלו הכלכליות הן בנושא של טכנולוגיה, כמו רכב אוטונומי וטילים לחלל, והנושא החברתי שלו זה חופש הביטוי ושינויי מין לקטנים. עכשיו נתמקד קצת בתורמים משמאל.
התורם הגדול משמאל זה מייקל בלומברג, הוא תרם $43.7 מיליון. הוא תומך בעיקר במדיניות ירוקה, שוויון חברתי ובריאות הציבור. הארגון הבא הוא ארגון בשם Majority Forward. הוא ארגון מתוך המפלגה הדמוקרטית, זאת אומרת שהמנהיגים שלו הם היו סנטורים מתוך המפלגה הדמוקרטית, יצאו והקימו את הארגון. הם מקדמים אג'נדות אנטי-רפובליקניות, זאת אומרת שכאשר הרפובליקנים מנסים לקדם משהו, הם עוצרים את זה. הם תרמו הפעם $79 מיליון לקמאלה האריס. ארגון נוסף, Fund for Policy Reform, תרמו $60 מיליון. הם רוצים לשים דגש על זכויות אדם ורפורמה במערכת המשפט. שם הרפורמה היא לכיוון שמאל. יש שם רוב ימני כרגע בבית משפט העליון. הבא, Future Forward USA Action, תרמו $56 מיליון. הם רוצים לקדם את בריאות הציבור וכלכלה לעניים. אם ניקח בחשבון את עמדתם של המועמדים עצמם לנשיאות, ביחד עם עמדתם של המשקיעים שלהם, של התורמים שלהם, נוכל לקבל תמונה די טובה לגבי האינטרסים של כל אחד מהם אם הוא יזכה בנשיאות. אז בואו נראה מה זה אומר. בכלכלה, קמאלה האריס כנראה תעלה את שכר המינימום ותקדם מיסוי לעשירים. דונלד טראמפ כנראה יוריד מיסוי לעסקים ויפחית רגולציה. בבריאות, קמאלה כנראה תעשה הרחבה של אופציות בריאות ציבוריות עם דגש על כיסוי אוניברסלי. דונלד טראמפ לעומת זאת יקדם תמיכה באופציות בריאות פרטיות והפחתת מעורבות ממשלתית. בנושא של חינוך, קמאלה תתמוך בהגדלת מימון לבתי ספר ציבוריים ותמיכה בהקלות לחובות של סטודנטים. לעומת זאת דונלד טראמפ יקדם בחירת הורים, שזה כמו שיטת השוברים שלנו, לבתי ספר פרטיים ובתי ספר ציבוריים. בנושאים חברתיים, קמאלה תתמוך בזכויות רבייה וזכויות LGBTQ+. לעומת זאת, דונלד טראמפ יתמוך בערכים מסורתיים והגבלת הפלות בחודשים מתקדמים. בנושא הסביבה, קמאלה תשים דגש חזק על שינוי אקלים וקידוי אנרגיה מתחדשת, לעומת דונלד טראמפ שיתמוך בתעשיית הדלק והפחתת רגולציה לקדיחה בתוך ארצות הברית. לגבי מדיניות חוץ, קמאלה כנראה תתמוך בקידום דיפלומטיה ושיתוף פעולה בינלאומי, ודונלד טראמפ ימשיך עם הגישה שלו של America First, עדיפות לאינטרסים לאומיים אמריקאים. בנושא של טכנולוגיה, קמאלה הביעה נכונות להוסיף רגולציה על טכנולוגיה כדי להגביר את האבטחה, לעומת דונלד טראמפ שרוצה לקדם חדשנות וטכנולוגיה והביע נכונות להפחית רגולציה על דברים כמו רכבים אוטונומיים. בטיחות ציבורית, קמאלה תתמוך ברפורמה במערכת המשפט, שזה הפחתת עונשים לפושעים ומשטר קהילתי. לעומת דונלד טראמפ שיתמוך בהגדלת המימון למשטרה ולצבא. בנושא הבינלאומי שמאוד מעניין את חלק גדול מהצופים שלנו. אוקראינה, קמאלה תתמוך בהגדלת לחץ ומימון כדי לקדם את האינטרסים של אוקראינה בשמירה על קרקעות שהם שלה. לעומת דונלד טראמפ שאומר שהוא ידחוף לסיום המלחמה ביום הראשון, בהקדם האפשרי. ואל תדאגו, שמרתי גם אותנו אל הסוף. בנושא של ישראל, שניהם באמת תומכים בישראל. אבל הדעה של קמאלה זה שצריך לדחוף לדיפלומטיה רבה יותר במזרח התיכון ולייצר מצב מאוזן במזרח התיכון. לעומתה, דונלד טראמפ דוחף לניצחון מהיר והחלטי יותר וקידום עסקאות אברהמיות נוספות. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ כמנויים.